ליגת הבורסה לניירות ערך. שבוע בדיוק אחרי המשחק הגדול שסיפקו מכבי תל אביב ומכבי חיפה, שוב אנחנו באותו מקום, שוב אנחנו עם אותה קבוצה מכבי תל אביב, אך הפעם היריבה שלה היא ביתר ירושלים, שתנסה להיות הראשונה בליגת הבורסה לניירות ערך שמנצחת את אליפות המדינה. רוני לוי ראש בראש מול ולדן איביץ', איזה משחק מצפה לנו הערב? הנה הגבעה, ורדסקה בימין מעל המסגרת, אבל בעיטה יפה, ראשונה אמיתית לעבר השער, לא מוצא את המסגרת, אבל איום לא רע. איינבינדר צריך להיזהר, הוא לא ניזהר, שכטר יכול להניש, שכטר עושה את זה לאט מדי ומפספס כאן הזדמנות לעלות את מכבי תל אביב ליתרון. איינבינדר, נו נו נו. ריקן, עמדור. אצילי, שכטר, זה מצב טוב, אצילי בועט. התעופפות טובה של איתמר ניצן. זה המהלך הכי יפה שראינו בערב הזה עד עכשיו. קונסטנטין יודע להגביה מהטווחים האלה, עד היום לא כל כך טוב, אבל בדרך כלל נשאיר את זה לאיינבינדר במקרה הזה. בוא נראה את גרצ'קין. והטובה, הנה הנגיחה של ורן למרכז השער, טננבאום היה מוכן, אבל אלה היכולות של ורן, משחק ראש מצוין יש לו. בואו נראה את אפואד, 1-0 למכבי תל אביב, נבדל. השער הזה נפסל, יש נבדל של צ'יקו. יש נבדל. הסיומת הייתה מצוינת מבחינתו. איינבינדר. הנה לקונסטנטין. גרסיה. אלי מוחמד. הנה איינבינדר. זה כדור טוב. ונגיחה של פלומה כמעט מוצאת את הפינה הרחוקה של טננבאום. זה היה כדור טוב. וגם פה היה נבדל. מסתיים לו המשחק. 0-0 בין מכבי תל אביב של איביץ' לביתר ירושלים של רוני לוי. מה הפרצוף הזה של רוני לוי אומר?